יש לכם סרטון סינגל. אוקיי, מה נעשה? סרטון עולם חדש. נכון, זה טוב. דה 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 זה הסיסמה שלי. אחלה סיסמה. יאללה. אז בוא נתחיל. בינתיים נעשה בינתיים ככה עולה סורבייבר קטן, סורבייבר קשה. ניקח לנו נגיד ניקח לנו אדמה שזה בעצם גיל כפר בצבע חסר אונים. לא! לא! חסר אונים. זה לא משהו שעשיתי בסדר. פדיחה. פאק. עכשיו אני זוכר את זה. אני מפחד. הסליימים קופים עליי. אז תראו מה קרה באמת. כן, סגלו איזה רחוגים הם. פאק! לגשר סליימים. מהסליימים האלה רוצים מהחיים שלי. הם כמו עקבות בית ושיחות. יפה. לא! זה? כן, הצ'יקן, אבל זה סליים. אבל היא בקשר סליים. פאק. אני רק ארוג לי פה כבשה קטנה. אז אני אעשה משהו של נובים. נכון, לא רציתי לחפור שם, רציתי לחפור שם. זה פשוט. בואו נראה. התבלבלתי, לא עושים את הוול. פאק. השליימים. אני אעצור ואני אחזור לכם. שנייה, לא חזרתי אליכם, רק שכחתי להגיד לי קוראים לי ים ואני אחזור לכם. אז אתם... אופס, כן, יופי. אז אתם שמים שם עוד TN. תסתכלו, אבל נכון, אני לא מצא בסרטון. עכשיו הוא לעשות את זה, זה פשוט לעשות ככה, טק. ככה הוא פשוט, אם הוא לא שם אז הוא לא יכול, כי הוא שומע שתי קולות של TNT. זה מפחיד פה. נראה לי ליסטים בפנים. יותר מדי חשוך לי פה. לא נראה לך יותר מדי ריאליסטים בפנים. ראיתי אנדרמן. עכשיו שראיתי אנדרמן באינסוף. נופל, לא. הנה רואים זה, בחור הזה. מזכיר לי אנדרמן. מטורף. כמו אם... אבל ככה אתה הולך כזה ואז הוא כזה. בום. ואז הוא כזה הולך ושם להם זה לאינסוף, ואז הוא בשביל לדעת לעוף. זה בשביל לדעת לעוף. אל תראה את הסרטון הזה. שלא תקבל את זה בראש. את המלכודת הזאת. מי שיודע לעוף חייב לראות את המלכודת הזאת. או
שהוא ימות. להחזיר לנו חוזר. עכשיו אני אראה לכם משהו שאני לא רואה לעשות. נורא מצחיק. אתה רואה כזה טינטי כזה נחמד. אתה לא רואה לוחיות לחץ כמובן, אבל אם אתה שם לב טוב טוב יהיה שם, אתה רואה כזה דבר, הוא יהיה כזה ואז אתה לא רואה שיש שם עוד לא לוחיות לחץ, אתה עובר על זה, אבל אז אם אתה לא שם לב ללוחיות לחץ הוא מת, כי הצב שכב על הגב במיינקראפט דום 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 דום, פתאום הוא נרח על זה ומת. נו, הוא מת, גם אתם תמותו, הוא מת, גם אתם. החזיר ניסה את זה ראשון. רואים, זה מה שקרה לחזיר, רואים? זה כמו לצבי הצב, שהוא צבי הצב, שכב על הגב, נהנה מהמצב, כיף לי, פתאום קיבל מכת שמש ומת. נו, הוא מת. מישהו רואה סימן כזה? אומר שהוא הולך למות בעוד 10, 9, 8, 7 שהוא הולך למות עוד כמה ימים, כי אני אבוא צח אותו. אם זה העולם הכי חשוב לו, אני מצטער שימות הסטק של דיימונד, שבמילא באמת אני רוצה שהוא ימות, כי אם הוא לא ימות אז אני בעד וימות. תראי מה קרה לצב וצב? רוצה לשמוע סיפור? כן. שנייה, אני מצלם סרטון. סליחה, אבא שלי עכשיו מאוחר. אני מצלם סרטון הסברת מלכודות ומלחמת העולם השנייה. כן, עשיתי כבר את מלחמת העולם השנייה וזרקתי פצצת אטום. עשיתי את מלחמת העולם השנייה בסרטון, הפעלתי את זה בלי שלא שמת לב, אני נכנסתי לזה והפעלתי את זה. אם לא ידעת שאני יודע איך מפעילים את זה. תשאר פה שאני רוצה לעצור את ההצהרה. מה? להראות לך איך עוצרים. איך? כי הם מפסיקים את הסרטון. זה הודעות עליו. לא. איפה העכבר? פה. שנייה, אנחנו עוצרים את הסרטון. חזרנו. פשוט לא יודע איך עוצרים, אז אח שלי קצת עזר לי. אני לא עושה כלום. אין משהו להראות, אבל תענו. מאקסטרה סטון מלחמת העולם השנייה. קצת אותי מה אני עושה. סתם מפזר טינטי. אתה יודע מה היה בסוף מלחמת העולם השנייה? נכון, זרקו פצצת אטום. מי זרק? לא זוכר, אבל אמריקה, ארצות הברית זרקו על יפן. כן, אז בדיוק עשיתי את אותו דבר,
שזרקתי, עשיתי פצצת אטום. כן? זה דבר נורא פצצת אטום, נכון? נכון. הורג גם אנשים וגם אנשים חולים אחר כך. תגיד, יאללה, אתה הולך לישון. אבל אני עושה סרטון. אני עושה רק את הסרטון של עוד פצצת אטום כזאת. כן. מקווה שתהנו את מלחמת העולם השנייה. הסרטון יקראו לו ככה, מלחמת העולם השנייה. אוקיי, ביי. ביי.